יובה בבא, כאן חמסי, ויש לנו סרטון היום על פורטנייט. הופתעתם, נכון? אז בואו תראו מה אני מצאתי. שקיות הפתעה של פורטנייט, עונה 8 צ'אפטר 2, כמו שאומרים. עדיין לא יצא בכלל, אבל סינים הוציאו! אוקיי, אז יש פה מלא מלא דמויות חדשות, כמו שאתם יכולים לראות. אני שאלתי איזה דמויות אתם מכירים בטאפ קהילה. אם אתם עדיין מזהים אותם, אז תרשמו למטה בתגובות לפני שאנחנו עוברים לשולחן הבוקסים, כי אני רוצה לדעת מי התותח בפורטנייט ויודע את כל הדמויות. אז יאללה, לייק את הסרטון, סאב לערוץ ופעמון, ועל השולחן אנבוקסינג. אוקיי חברים, אז הגענו לשולחן אנבוקסינג, ותסתכלו כמה שפה שקיות, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 שקיות. אז כל מי שרשם בטאפ קהילה שיש לי 6 שקיות, אז הוא צדק חברים, נכון? קניתי 6 שקיות, ואמרתם לי שבכלל סקינים כאלו לא קיימים. נינג'ה אני מכיר, כי הוא גיימר בין המפורסמים ביוטיוב. זה מה זה, טריטון הזה של מלך ים, משהו כזה, אבא של בת הים, אש. זה מים, זה הקרח, וזה 8 בול, וזה אני לא יודע. קוצור, חברים, כל מי שמכיר אותם, אפילו רק את הדמויות, לא חייב סקינים כאלו, תרשמו למד בתגובות שאנחנו נלמד ביחד, וכמובן נגיע למלא לייקים, נגיע צפיות, אני אקנה אותם. אני מבין שזה לא מקורי, יש מלא דברים מקוריים שכבר יפים, אבל הם ממש יקרים. זה קניתי ב10 שקלים, בחנות שבחולון, נכנסתי בטעות, לא זוכר מה שחנות, איפה יש מלא מלא ממתקים, כל מי שמכיר, בניין ורות כזה. והיה שם את זה, אמרתי, וואלה, אני אקח, אני אבדוק. סבבה? אז יאללה, בוא נתחיל לפתוח את זה, בלי הרבה דיבורים. יש קלפים כרגיל, הנה אתם רואים, הקלפים הם, הנה בבקשה, קולג זימול כתוב פה, אבל, יש פה מספרים חברים! וואו, איך אני אוהב את זה! שיש מספרים על הקלפים, אז אפשר לסיים את העונה. סוף סוף סינים הבינו את העניין, שכדי שנאספו את הקלפים או משהו כזה, אתם חייבים מספרים, כי בלי מספרים אי אפשר לדעת. אז אוקיי, זה 08 נינג'ה. יש את 006, תסתכלו איזה יופי, יש את הדאג 007. אוקיי חברים, אז בואו נראה איזה דמות יצא לנו. ויש לי פה דמות פיראטית. חברים, אני לא יודע מה זה איזה דמות, אם אתם מכירים כמובן תרשמו למטה בתגובות. יש נשק, אין נשק. אוקיי, אז זה נשק, היא מחזיקה ככה בידיים. חברים, תרשמו למטה בתגובות מה השם של הדמות הזאת ומאיזה עונה היא, סבבה? אוקיי, יאללה, יפה מאוד, הכי אהבתי את הקלפים, איך אני אוהב את הקלפים, מספרים, לאסוף את זה, חבל הזמן, יאללה, נפתח עוד. קלפים? נו, נקווה שלא יהיה כפול. הנה יש לנו פה את השמונה בול נראה לי, ככה קוראים לו, 004. יש לנו 003 הזאתי, ויש לנו פה אותו, חבל לא רשמו שמות. הנה, ולפי מה שהבנתי פה, אתם, באמת, אני צדקתי, יש פה רוח, אש. מים נכון או שמשהו כזה? הלאה, מה פה? כן, יש פה כל מיני כאלו. אוקיי, נו, מה אתם אומרים איזה דמות יש לי פה? בובום, יש לי פה דמות של איזה אייג'נט סמית, או של לא יודע מי זה, הזקן דומה לאחד מהקבטים בקניון. אוקיי, אז איך קוראים לבחור הזה עם קרחת? או, יש פה, יש לו נשק נראה לי, בוא נראה, או שמשהו כזה. יש לו מקל, הבנתי, כאילו הוא עיוור, נכון? בגלל זה יש לו משקפיים ומקל. אוקיי, בוא נשים לו מקל ביד, הנה ככה הוא הולך, וכאילו זה נכון? אני טועה שהוא עיוור או שהוא לא עיוור? חברים, תרשמו למטה בתגובות כל סקין, מה השם שלו שאני אלמד, וכולם, מי שעדיין לא משחק פורט, שילמדו את זה, סבבה? אוקיי, טוב שהסתכלתי, כמעט איבדתי לעיוור את המקל שלו, איך היה הולך? אוקיי, מה אתם אומרים? בוא נוציא את קלפים! ונראה מה יש לנו פה, קלפים! 006, 05 ו-03. וואלה, כולם יש לנו, נכון? כן, אז הכל זה כמו שאומרים, כפול. כפול שמים בצד הזה, לא כפול בצד הזה, ויש לי פה את... מי זאת? זה זאתי. ממש דומה עשו, חבל על הזמן. אם לא הייתי מזה לתספורת, לא הייתי יודעת מי זאת. קוצור חברים, ל10 שקלים זה בסדר, אבל כן, כרגיל, אתם יודעים, זה סינים. אוקיי, אז זה נשק אין כלום. גם תרשמו איך קוראים לה, אם כמובן היא קיימת במשחק, אם לא, אז תרשמו שהיא לא קיימת במשחק. תרשמו דמות שלישית ככה, לא קיימת במשחק, אוקיי? ויאללה. עוד נפתח. למה שאני לא נפתח? נפתח. וואלה. עוד פעם 04, 008 זה יפה, או רגע, 08 היה לי פה? כן, היה לי 8. אז פה מספר 001 כל כך מיוחד, זה איזה קרח, נכון? משהו של קרח. אוקיי, אז זה 2 נשים פה,
מספר אחת פה. ואיזה דמות, יואו, יש פה דמות, חשבתי כפול, אז לא. יש פה דמות פיראט, תסתכלו, זה כאילו פיראטית, וזה פיראט עצמו. מה זה החורים פה? רגע, בוא נראה, אולי יש נשקים. יש פה נשקים! יפה מאוד, חברים, וואלה. סינים השתכללו כבר קצת. ומה זה, ומה אני עושה עם זה? קוצור, אחד הצלחתי להכניס, השני לא, כי צריך כנראה להרחיב פה את החור הזה בשביל להכניס את הדבר הזה. או שזה ככה, אבל לא כל כך קריטי. זה ככה מול לראות, תסתכלו. בסדר, אבל זה טמטום, למה לא עשו קצת שיהיה אפשר להכניס ככה בסבבה ושזה מחזיק חרבות פה ככה, בסדר, קוצור, העיקר שזה לא כפול זה כבר טוב, אז תרשמו מה השם של הפיראט הזה ומאיזה עונה זה, חשוב לדעת. יאללה, נמשיך, בואו נראה קלפים, לא נראה לי שיש פה קלפים יותר משמונה או משש, מה אתם אומרים? יש פה עוד פעם זה, זה וזה, אז 04, 05 ו-03 לא מעניין. אוקיי, ואופה, הכפול הראשון, הנה אפילו מקל שלו יצא. אוקיי, טוב, כפול הראשון, דווקא זה נפל על הכפול, חשבתי אולי זה. טוב, אני אפילו לא מכיר את הדמויות, לפי המשמוש, ארבע שונות ואחת כפול. בסדר, וכמו שאתם אוהבים, בואו נמשמש קצת, הלאה, לא יודע להגיד לכם. יאללה. מוכנים? אז ברוכים הבאים ל-650. האם יש לי פה דמות כפולה או לא? מה אתם אומרים? יש כן? יאללה, בואו נפתח קודם כל ונראה. תחשבו. יאללה, נוציא קלפים. מספר 7, מספר 4 ומספר 5. נראה לי 7 לא היה, נו? מה אתם אומרים? בואו נראה. 1. לא, 7 היה. אז יש פה סך הכל 7 קלפים. אוקיי, אז מספר 7 כן היה, סבבה, ומה הדמות, מה אתם אומרים? דמות, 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 למה לא יפול איזה נינג'ה או משהו? בואו נראה. הופה! דמות של איזה, כן, לא של נינג'ה, אבל דומה לו. נכון, הנה יש לו פה את השנורקל. מה, יש איזה נשק, משהו? יש נשק, בואו נראה מה יש לו בנשק. בטח איזה חרב, לא, וואלה, אני זוכר את זה מלפני מלא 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 זמן שהיו נשקים כאלו, וואלה, בסדר. קוצר, כל מה שבתמונה, רק אולי אחד נפל כמו זה, כל השאר לא שייכים בכלל לפה, אוקיי? אז אולי מהפיראטים זה באמת עונה 8 רגילה. יש לי דרך אגב את הפלייליסט של הפורטנט שהייתי פעם פותח, אז אתם יכולים לחלוץ פה ולעבור עליו, בצד שמאל תראו. ויאללה, אהבתם את הסרטון, שימו לייק של מלכים, תרשמו לערוץ את הפילופאון, כמובן אל תשכחו לשתף את זה לחברים, ואנחנו נתראה במוצרים הבאים שיגיעו אליי, ביי ביי.